אתה זוכר את היום גיוס שלך? ברור, זה היה שוק לחלוטין להגיע ביום הראשון לקבל את כל הזריקות, דיקות דם, לעמוד בחטא בטירונות, כל הקיטבגים שאתה מקבל, אין לך מושג איפה אתה נמצא, אבל אחרי שבוע, שבועיים אתה כבר מעכל את המערכת ואתה משתלב. איך אתה מצליח לשלב בין הצבא לבין הפרויקטים שאתה עושה? תשמע, יש דבר כזה חדש בצבא שנקרא אומן פעיל, זה כמו ספורטאי מצטיין, זה אנשים שיש להם פריבילגיה להמשיך את הקריירה שלהם בזמן השירות הצבאי. אז אני יכול לשלב, יש לי את האפשרות הזאת. אתה מגדיר את עצמך כחייל טוב? חייל מצוין, תשאל את המפקדים שלי. צריך לקבל עונש? כן, יצא לי לקבל עונש קטן שהגעתי ליחידה, כי קצת לא ידעתי מה הולך שם ולא ידעתי מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, אבל כרגע אני חייל טוב. מה היה העונש? שמירה, שטויות. בתיאטרון צה"ל אתה מרגיש שזה יותר מבטא את הכישרון שלך מאשר נגיד אם אתה הולך לקרבי? ברור, תשמע, המקצוע שלי זה שחקן, וכשאני מתפקד כשחקן בצבא, זה נותן לי עוד ניסיון למקצוע שלי, אתה מבין? אז זה מצוין. למה היה חשוב לך להתגייס? לשרת במדינה הזאת, אנחנו אזרחי ישראל, לא? תן טיפ למי שהולך להתגייס עכשיו. שיבוא עם ראש פתוח, שינקה את כל מה שהיה לו באזרחות, דף חדש ושתכונן לתקופה מגניבה וקשה.